לזום, שיהיה גם לכם. אנחנו נעסוק היום בסוגיה קלאסית, עכשיו צריך להתפלל, נכון? צריך להתפלל עכשיו, כל הקורונה, אז נחזק קצת בתפילה. רבים מאיתנו אוחזים כל מיני דברים תוך זמן התפילה, נכון? טלפונים, כדי להתפלל מתוכם וכן הלאה, אבל השבוע שעבר, אחד מה... השבוע שעבר לא הרגשתי טוב, הייתי קצת חולה בשבת, אז לא הייתי בבית כנסת בשבת. איזושהי שפעת קטנה. אז בשבת חזרתי, אז שמחתי ששבוע שעבר הייתי חולה. למה? אמרתי, כי אם שבוע שעבר לא הייתי חולה, אז בטח הייתי מדבר שחזרנו לשגרה וכן הלאה, ואז השבוע הייתי מתבדה. אז לפחות, אבל בתוך החזרה לשגרה חזרו האבות והילדים, והיה אבא אחד שהחזיק את התינוק שלו תוך כדי תפילה, והגיע לאחד היהודים בבית כנסת, שאל הרב, אם זה בסדר? שהאבא... מה? אין לו בכה, הילד שקט, ממוצץ, הכל טוב. אבל האם זה בסדר להתפלל עם ילד ביד? זו השאלה שהוא שאלה, למה אני אכין לזה שיעור? זה השיעור. המסקנה היא לא להביא ילדים קטנים לבית כנסת, להשאיר אותם עם האמא בבית, זאת המסקנה. אם האמא רוצה לישון, אחרי זה לעשות חלוקה, אבא אחרי התחילה יוציא את הילד. אבל זה המסקנה, אבל בואו נראה את הסוגיה. הסוגיה ההלכתית היא מאוד יפה, יש בה חידושים גדולים, אמנם החידושים כדרכם יהיו בסוף, אבל בכל זאת יש פה באמת איזה נקודת מאירת עיניים בשיטת הרמב״ם. אז לפני ש... עד שנגיע לרמב״ם נעשה איזשהו מסלול בעזרת השם, נקווה שיהיה לטובה ולברכה. אז איפה כתוב שאסור לאחוז דברים בשעה שאדם מתפלל לפניכם? ברכות דף כ"ג עמוד ב'. תנו רבנן, לא יוחז אדם תפילין בידו וספר תורה בזרועו והתפלל. מצוין, אם אדם, לא מדבר כמובן תפילין שקשורים על הזרוע, כן? אם תפילין על הזרוע חייבים להתפלל, כמו שאומרת הגמרא, שלא יהיה כמעיד עדות שקר. אלא מדובר כאן כנראה בתפילת ערבית, או תפילה שאין בתפילין, וכתוב שלא, יש בתפילין, אבל יש לו עוד תפילין, כן? יש לו כבר רשי, הוא רוצה להחזיק בית רבנותה, וכדומה. אומרת הגמרא, אדם לא יתפלל, בתפילין בידו, בספר תורה בזרוע. אני אומר עוד פעם, ברור שאם אדם קושר את התפילין ליד, ברור שזה צורת התפילה. מדובר שיש לו תפילין ביד, אז איך זה יכול להיות? נגיד תפילה שאין בתפילין, או לדוגמה, יש לו כבר תפילין של רש"י והוא מחזיק ביד, תפילין של רבנותם, כן. בפשטות זה 18, בפשטות. אז תנו רבנן, לא יוחז אדם תפילין בידו וספר תורה בזרוע והתפלל, ולא ישתין בהם מים ולא ישן בהם, לא שנת קרע ולא שנת ארעי. אמר שמואל, סכין ומעות וכערה וכיכר, הרי אלו כיוצא בהם. כמו שאסור להתפלל עם תפילין ביד או עם ספר תורה ביד, כך אם יש לך כערה או כסף וכדומה, אסור שיהיו לך ביד. לא, זה ברור שאדם שמניח התפילין אסור לישון בהם, זה דין אחר שמא יפיח, כן? זה הלכה, לא מניחים תפילין בלילה, שמא יניח כשהוא ישן, שמא כשהוא ישן יפיח, זה איזשהו חשבון, זה דין אחר, פה מדובר שהוא אוחז את זה ביד, כן? ביד, יפה. בואו תראו רש"י משמאל, לא יוחז בידו והתפלל, שאין דעתו מיושבת עליו בתפילה, שהרי ליבו תמיד עליהן שלא יפלו מידו. זה הסיבור, אי אפשר לכוון בתפילה עם ספר תורה ביד או תפילין ביד שלא יפלו. הרי אלו כיוצא בהן, דילגתי קצת על רש"י, אני מדבר על סכין, מעות וכערה, לעניין תפילה שדואג עליהן שלא תיפול הסכין ותזיקנו, הכערה תשפך, המעות יאבדו, הכיכר יתענף. הקיצור, מה יצא? לא להתפלל עם דברים ביד שיש חשש שהם יזיקו או ינזקו. ככה יצא, נכון? ככה יצא, הלכה. בהלכות תפילה לא מתפללים עם דברים ביד שאתה פוחד שמה הם יפלו. אתה במסכת ברכות דף למד א', הגמרא אומרת שאדם שרוכב על חמור, האם יורד ומחזיק בחמור, האם מתפלל על החמור, שלא יברח, נכון, שהוא גם לא מרוכז. כן, רק שמה מדובר באופן שהוא לא יכול לרדת מהחמור,
כי אם הוא יראה, אז החמור יברח. לכן מתפעל בזמן שהוא יושב על החמור. זה הגמרא בדף למד א', ואז הגמרא שואלת איך הוא מכוון את פניו לירושלים, בסוף אומרת הגמרא מכוון את ליבו, כי הוא לא יכול לכוון לגמרי לירושלים. זה הגמרא דף למד א', בסוף ברכה. אוקיי. יש גמרא מאוד דומה במסכת סוכה. תראו לפניכם סוכה דף מ"א עמוד ב'. אמר למר בר המימר לרבשי, אבא צלויה כמץ ליבה. על מה מדובר? תראו רש"י משמאל. הווה מץ ליבה, כשהיה מתפלל היה לו לבוא בידו, מרוב חיבתו עליו היה מתפלל בו. שחריס, מוסף, מנחה, תמיד היה עם לולב ביד, מרוב אהבה לולב. מי טבעי מקשים עליו, כן? לא יוחז אדם תפילין בידו בספר תורה בחיקו והתפלל, ולא ישתין בהם מים, ולא... ואמר שמואל, סכין קערה, כיכר במאות, הרי אלו כיוצא בהן. מה שאלת הגמרא? איך אתה מספר לי, אבא שלי, כזה צדיק, היה מתפלל עם לולב? הלו, עבר הלכה מפורשת, אסור להתפלל עם כל מיני דברים בידיים. אומרת הגמרא, הטעם לב מצווה נינו ותרית באו, הכה מצווה נינו ולא תרית באו. אני אגיד את זה בקצרה, את מה שרש"י אומר פה בארוכה, להחזיק כיכר במעות וכדומה, זה לא מצווה והוא תרות בהן, כן? תרות שלא ייפול לו. להחזיק לולב זה מצווה והוא לא תרות. ככה מתרצת הגמרא. מה בדיוק כתוב פה? אנחנו עוד מעט נראה שזה מחלוקת ראשונים. אני רק יאיר הערה. הרי בפשטות, למה אסור להחזיק סכין תוך כדי תפילה? שלא ייפול לו, נכון, ייפול, ייתקע, נזק וכדומה. אותו דבר, כיכר, מעות, קערה, יפה מאוד. מה החשש בלולב? איזה חשש יש בלולב? שמה? שמה? מה הבעיה? ייפול וינזק. זה אומר, מבחינה, אפשר לומר ככה, אבל אם ככה, זה לא מוכרח, זה לא כמו סכין או כיכר או מעות, זה לא אותו רמה. זאת אומרת, לולב שנופל, הוא לא אוטומטית נפסל, נכון? הסיכוי שהוא יפסל הוא יותר נמוך מאשר קערה עם צ'ונצ'ה שתשפך, נכון? זה פחות חשש. הרבה מאוד מפרשים הבינו, לפחות בהתחלה, שלא מדובר פה בחשש ריאלי שהלולב ייפסל, ואז הם יקשו קושייה. אם אין חשש שהלולב ייפסל, אז מה בכלל הייתה השאלה? ומה הייתה התשובה? יפה. מה? לא, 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 לולב, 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 לולב. בלי אתרוג, לולב. לולב. אתה צודק, אתה שואל שאלה יפה. אתה שואל שאלה יפה, אבל זה באמת מהסוגיה משהו שזה לולב. את השאלה, את ההערה שהערתי, מאיר הבח, תראו בח משמאל, בח אור החיים, סימן צדיק כבר. אני מצטער שהאותיות קטנות, בדרך כלל אני עושה 11, הפעם עשיתי 10. אנחנו נראה את זה עוד מעט. נראה את זה עוד מעט. אומר הבח, לא יוחז בידו תפילין, אתם רואים? יש? משמאל. בפרק מי שמתו, בפרק לולב הגזול, הוא פירש רש"י שבכל אלו תרוד הוא במחשבתו שלא יפלו מידו, ואין דעתו מיושבת עליו בתפילתו. משמע, דווקא הנה, דאיקה ביזיון קצבי הקודש בנפילתן, אינמי עזק בגופו, או הפסד ממון. אילה כך, אסור לתופסן בידו. אבל דברים שאין בהם הפסד אם יפלו מידו, מותר לתופסן בידו. זאת אומרת, ילד עם כדורגל, כן? או אדם עם תיק? יכול, תיק, להתפעל עם תיק, יפה. וקשה, דמיסייפה משמע איפך, דווקא לולב דאיקה דמצווה ודשארי, אבל כל שאר הדברים דלית באו מצווה אסור, אפילו לאיקה הפסד. זאת אומרת, מה הבין הבח לפחות בשלב הזה? שבלולב אין הפסד, נכון? אין חשש שיקרה לו איזה משהו, ואז הוא אומר, למה הגמרא משהו שזה כלולב שזה מצווה, והוא לא תריף באו, הכוונה? לא יקרה ללולב שום דבר, באיזה מצווה, דווקא זה מותר. אבל דבר אחר שהוא לא מצווה, יהיה אסור. זה אומר, הבח מקשה שלכאורה מדברי הגמרא, דווקא ללולב שזה מצווה, הוא מותר. דבר שהוא לא מצווה, אסור. אז יצא שלאו דווקא כערה וסכין, אלא גם סתם דבר, אסור להחזיק ביד. ויש לומר,
דשאר דברים דליקה באו הפסד פשיטה דשאר, ואולב הצטריך עלי דסל כדאי דחמין את דבלולב נמיתרית, ואם ייפול בידו ויפסל, זה כבר התירוץ, כן? זאת אומרת, בתירוץ הוא מגיע לאפשרות שזה ייפסל. כמה שמלן, דף על בכן שרי, כיוון דמצווה הוא לא תריד, כן נראה מפירוש רשי. זה אומר המהלך של רשי, וככה מסביר אותו. הבח, אם נעשה סיכום, ככה סיכום ההלכות, לולב, תפילין וכדומה בידו, אסור להחזיק, אותו דבר, דבר שהוא או יזיק לו, או יזיק לאחרים, או ייפסד, הפסד ממון, כל זה אסור להחזיק, דבר שהוא מצווה כמו לולב, גם אם יש חשש שיפסד, מותר להחזיק, ודברים שאין שום חשש שיפסד, מותר להחזיק, תחזור עם קניות, עם שקית, עם, כן? עם שקית, עם חולצה שקנית בחנות חולצות, אתה יכול להתפעל עם זה ביד, זה מותר. איך? בוא נאמר ככה, אם אתה נמצא במקום מלא גנבים, כן? אז אני, יש חשש, זה כתוב, אם פגע בך מנובל זה, מושכהו לבית המדרש, זה משהו שהרבה מנובלים בבית המדרש. אז אם אתה מתפעל בכזה מקום עם הרבה מנובלים, בסדר, אבל בפשטות אתה מגיע לבית כנסת, אני אספר לך סיפור. אני בראש מאוד מסודר, אבל בשאר הדברים אני מבולגן מארץ המבולגנים. כשהייתי במרכז הרב, אז אשתי שלחה איתי צ'קים וישראכרט וכן הלאה, ואני למדתי, יהיה לי פינה ללמוד עם מסכת שבת, למדתי ככה בהתמדה מסכת שבת. הצ'קים היו שם חודש עם הישראכרט. אף אחד לא נגע בזה. מקום של צדיקים, אותו דבר, אגב, גם מרכז הרב, גם בישיבה בתל אביב שלמדתי, היה חנות לגם אוכל וגם כלי כתיבה, כן? החנות של האוכל תלו שם שלט גדול עם המסעת ישרים, שכל דבר שאדם ראה ולא אכל, עתיד ייתן לזה את הדין, כן? היה כזה דבר, כן? כן, ש... מה? כך כתוב, המסעת ישרים הביא את דברי חז"ל, ירושלמי, שכל מי שראה דבר, ולא נהנה ממנו עתיד בית הדין, אז הוא חייביל אותנו, וזה, והייתה שם קופה עם מאות שקלים, גם שם ציציות, כל מיני דברים כזה, פינת מחירה כזאת. היו שם מאות שקלים, אף אחד לא נגע, לא כלום, הכסף היה שם מפוזר, כאילו באיזושהי קופסה פתוחה, והכל היה בסדר, יש מקומות שבהם אין גנבים, וזה בהנחה שאין גנבים. אז כן, אם יש גנבים אתה צודק, כן, אם יש גנבים אתה צודק, אבל אם אין גנבים, מותר לאחוז ביד, דבר שאתה, אם הוא יהיה לרצפה, אתה לא תחשוש. יפה מאוד. ככה אומר רבח, כך פוסק רבנו יונה, כך פוסק המאירי, ככה הם פוסקים בהלכה. עכשיו אתם שאלתם שאלה, קצת צדדית אבל חשובה, איזה, מה, למה זה שזה מצווה או איזה מצווה יש פה, כן? שבגללה מותר לאחוז את הלולב ומה זה עוזר לי העובדה שזה מצווה. אם באמת יש חשש שהלולב ייפסל, כן? ייפול ויפסל, כמו שאומר רבח, וגם תראו, סימנתי את זה ברבנו יונה, אתם רואים? רבנו יונה סימנתי שם ייפסל, כן? והמאירי כותב, תראו את המאירי משמאל, אבל דבר שאין בנפילתו חשש תרדה, מותר ליטול בידו ולהתפלל. ואף על פי שבקושי יתירו במסכת סוכה להתפלל בלולב בידו, עד שתרשו שחיבוב מצווה או שהביאנו להתיר, כן? טעם הדבר, מפני שאף בו יש לחוש שמא ייפול ביותר העגד, ונפקעת מצוות זה אלי וענווהו. כאילו המאירי הולך לכיוון אחר. אבל בכל מקרה צריך להבין, אם אני באמת חושש שהלולב מפסל או תיפקע המצווה, אז למה העובדה שיש מצווה, נניח, לאחוז לולב, למה זה בכלל מועיל? שאלה ברורה? שאלה ברורה. אז תראו את הריטב"א מימין. חידושי הריטב"א סוכה שם, פירש רש"י, כי מתוך חביבות של מצווה שנטלו לצאת בו לא תרי. ככה רש"י מסביר, כן? ככה רש"י כותב, כי בגלל שיש חביבות של מצווה שהוא אוחז את הלולב, ולא ירדנו לסוף דעתו, בוודאי כל שכן שמתוך חביבות המצווה ייתן ליבו בלולב שלא ייפול ולא יתכוון בתפילתו. נכון, אם אתה, אדם כל כך אוהב את הלולב שלו, אז אדרבה ואדרבה הוא יפחד יותר שזה לא יתפסל. ויש לפרש, דתרדה ללולב כיוון במצווה שעתי, כאילו מצוות זמניתי, והיא חביבה, אף על פי שמפנה ליבו עליה קצת, למרות שאדם קצת חושב על הלולב שלו, אינו מפנה ליבו לבטלה, ואין זה מתעכב בתפילה כדי למנוע ממנו חיבוב מצווה. למה? כי אפשר שחיבוב מצווה זו יתננו ויזכירנו לכוון ליבו בתפילתו יותר, ואפשר שלזה כיוון רש"י. הוא אומר ככה, היום זה סוכות,
ואדם נמצא עם הלולב בידיים. עכשיו, מצד אחד חצי מוח שלו נמצא בלולב, חצי מוח נמצא בסידור. עכשיו, כשהחצי מוח הולך ללולב, הלולב עצמו, שחצי מוח אצלו, מחזיר אותו לסידור, כי הלולב זה מצוות היום. אז הוא אומר, איך אני זוכר? עכשיו, מה עושה את התפילה? בסוכות גם כן, גם התפילה היא תפילה של סוכות, נכון? אז כשאדם מתפלל תפילה של סוכות, עם לולב של סוכות, המחיר שאתה משלם על החשש, שמא הלולב ייפול חוזר אליך, בכוונה היתרה שיש בתפילה. זה החשבון שעושה פה הריטב"א. יש הסבר אחר של ערוך לנר, אני לא אקרא אותו בפנים, אני אגיד אותו בצורה הבאה. תראו, הוא מסביר הסבר מאוד יפה, אבל כדי להבין את ההסבר שלו, אני רוצה לקרוא איתכם את רש"י, שדילגנו עליו מקודם. רש"י מאוד מוזר. רש"י, הבאנו את הגמרא בסוכה דף מ"א, נכון? משמאל יש רש"י, כן? אני קורא את הרש"י מההתחלה. אבא מצלי בי היה מתפלל עם הלולב שלו, כשהיה מתפלל היה לולבו בידו, מרוב חיבתו עליו היה מתפלל בו, לא יוחז אדם, ספר תורה ותפילין, והתפלל מפני שתרודו במחשבתו שלא יפלו מידו והתבזו, ואין דעתו מיושבת עליו בתפילתו. סכין, מתיירה שמא ייפול ויתקע לו ברגלו. קערה מלאה, מעות שלא יתפזרו, כיכר שאם ייפול יהיה נמאס. עד כאן הכל ברור. ואז מה הגמרא מתרצת? שני הטעם שזה לאו מצווה ותרית בה, כאן זה מצווה ולא תרית בה, נכון? ככה הגמרא תרצה. איך מסביר רש"י? לאו מצווה נינו לאוחזן, את הסכין והכיכר, ואביין עליו למסע, לפיכך תרות במסע, וכבד עליו מסעם ושמירתם. אה? רש"י קצת, נכון? קצת נפתולי כזה, רש"י בדרך כלל הוא קצרן. תראו כמה הלכים עשה רש"י. לאו מצווננו לאוחזן, ואביין עליו למסע, לפיכך תרות במסעם, וכבד עליו מסעם ושמירתם. מה? נכון זה רש"י קצת ארוך? תראו את רש"י הבא, האחה, לגבי לולב, נטילתה ולקיחתה מצווה היא, ומתוך שחביבה מצווה עליו, אין מסעה ושמורה כבד עליו, ולא תארי. רש"י ככה מאוד מסורבל. אתם יודעים, כותבי קורותיו של רש"י כותבים שהוא כתב לפחות שלוש מהדורות בפירושו על הש"ס. שלוש מהדורות. על בבא קמא יש לנו שש מהדורות. כן? יש לנו, כאילו מה שקורה בכתבי יד, שש מהדורות. אבל יש לנו הרבה מסכתות עם שלוש מהדורות. איך זה היה כתוב? מהדורה אחת גדולה, כמו תוספות, לא כמו תוספותים הגדולים ביותר, אבל איזשהו ככה, אם תאמר ויש לומר, זה שקל המטריה. מהדורה יותר קצרה כמו רש"י בבבא בתרא, כן? שזה מהדורה נחמדה כזאת, נכון? זה, הוא כן מדבר, אבל לא מרחיב יותר מדי. ובסוף המהדורה השלישית היא מהדורה קצרה של שורה, מילה, חצי משפט, לקצר. איך? את האחרון. שלנו זה הקצר ביותר, השלישי. כי זה הסולת הנקייה, אחרי שרש"י עשה, כן, כאילו היה ארוך, יותר קצר, הוא רוצה שבסוף הפרשנות שלו תהיה מילה אחת. ובתוך המילה הזאת הוא כלל הרבה מאוד. לכן הרבה פעמים אנחנו רוצים שרש"י במילה אחת מתרץ את הקושיות של תוספות. אנחנו אומרים, תראה איזה יופי רש"י במילה אחת. האמת זה נכון, אבל זה עבד הפוך. זאת אומרת, בהתחלה הוא כתב פירוש ארוך, שאל את השאלות שהיו בבית המדרש, כן? ובסוף הכניס את התשובה במילה אחת. ככה זה עובד. יפה מאוד. מה זה? גם באות לפעמים, נכון? גם באות לפעמים באות שהוא לא כתב. כן? לפעמים גם שהוא לא כתב הוא כבר ענה תשובה. מגיע רש"י ארוך מסורבל, מה הוא רוצה לומר? אז מסביר ארוך לנר, אני אגיד זה בעל פה, מי שיצר את זה אחרי זה בפנים, מסביר מאוד מאוד נחמד. הוא אומר ככה, כשאדם מחזיק את הצ'ונט ביד שלו, על מה הוא חושב? לא רק שהצ'ונט לא ייפול. בגלל שאני חייב להחזיק את הצ'ונט שהוא לא ייפול, אז אדם מתחיל להיות תרוד. מה הוא תרוד? למה אני צריך להחזיק את הצ'ונט? למה אשתי השאירה לי ביד את הצ'ונט? עכשיו התקעתי בתפילה עם הצ'ונט. אז זה שעכשיו הוא תרוד, לא במה שהצ'ונט לא ישפך. אלא בגלל שהוא לא יכול לעזות את הצ'ונט שמה הוא ישפך, אז הוא תרוד למה הוא בכלל חייב. כן, איך הגעתי לסיטואציה שיש לי סכינים בידיים וצ'ונט ביד? אז זה מה שאומר, שתראו איזה יופי זה יחס לרש"י. לאו מצווננו לאוחזן, ואביין עליו למסע, כאילו מסע סתם, אין מצווה, אז למה אני מחזיק? לפיכך תרוד במסעם, לא שהם לא יפלו, הוא תרוד במה ש... הוא בכלל חייב להחזיק, וכבד עליו מסעם ושמירתם, וזה מתחיל להעיק עליו נפשית. מעיק עליך נפשית, כבד עליך, זה לא כבד פיזית כמובן, כבד לי בלב. נהיה כבד עליך בלב, אתה לא יכול לחיות בתפילה.
שאנחנו רואים את זה בתוכנו, נכון? תמיד שאדם, אם הוא מבין למה הוא עושה משהו, אז זה קל לו, אם הוא לא מבין, אז זה מטריד אותו, זה קשה לו, זה מעצבן, יפה מאוד, זה מה שאומר פה, לולב זה מצווה, עוד לא הסברנו איזה מצווה, כן? אבל לולב זה מצווה, אז המצווה הזאת, אז הוא שמח בה, שמח בה, אז נכון שיש חשש שמה זה ייפול, אבל הוא לא חושב על זה, כשאדם שמח, ויהיו קהים אחדים באהבתו אותה, לא אכפת לו, זה עובר מהר, כן? הכל נהיה קל, זה מה שאומר רש"י. עכשיו, איזה מצווה? אז יכול להיות שזה קשור לריטב"א, כמו שראינו, נכון? שהריטב"א אומר, זה מצוות היום, בגלל שלולב זה מצוות היום, אז ממילא זה מחזק את הלזכור שזה סוכות, כן, בידת היום. לא, אז או שזה ארבע מינים, כמו שאתה רוצה לומר, או שזה מצווה כי זה מחזק לו את הזכירה של סוכות. זה כי זה מצוות היום, זה המצווה. שמה? לא, זה מחלוקת בגמרא, האם לולב צריך... זה מחלוקת בגמרא, האם בסוף הכתוב לקחתם שתהיה לקחה שלמה? בגמרא הייתה והמינה אולי אחד אחד, אבל המסקנה זה לא ככה. הוא כבר יצא ידי חובת המצווה, והוא... יש לו חיבוב מצווה, זה חיבוב מצווה כזה, אוקיי. רבותיי, עד כאן שיטת רש"י, הקפה ראשונה. עכשיו אנחנו עושים הקפה שנייה, שיטה אחרת לגמרי. בואו תראו לפניכם, הפכנו עמוד, כותרת שיטת הסוברים, שכל דבר שאוחז בידו, תריד בי. אגב, חשבתי, נגיד בסוגריים, בואו שנחזור לתינוק שלנו, האם אפשר לאחוז בתינוק? אז יכול להיות, לפי הריטב"א, ברור שזה לא בסדר. אבל יכול להיות לפי ארוך לנר, אז השאלה היא איך אבא מרגיש. אם הוא מרגיש, עוד פעם היא הפילה עליי את התינוק, כל זה ישנה, אני מחזיק, אז תריד בי, כן, כבד עליו מסע. אבל אם הוא אומר לאשתו בבוקר, תביא את התינוק, לא, תשאיר אותו אצלי, לא, תביא אותו, אני שמח איתו, הוא אצלי ביד, אז לפחות בסברה הזאת, כן, אין כאן. אוקיי, ככה אני אמרתי, זה נכון חמוד, כאילו, לראות איך זה יכול להיות הדבר הזה. למעשה, אני כבר, מי שרוצה את זה, כבר הזכרנו את זה בהתחלה, רבנו חננאל, בגמרא על מסכת ברכות, הוא אומר במפורש שתינוק אסור. הוא אומר, לא יחזיק אדם סכין, כיכר, ותינוק. כי אנחנו מכירים בהלכות מוקצה, שאיך מוצאים את המת מן החדר בשבת, על ידי כיכר או תינוק, כן? אז גם הוא, כשרבנו חננאל, הוא אומר, לא יחז סכין, כערה, כיכר ותינוק. כאילו, התינוק הולך יחד עם הכיכר, ככה הוא גרס. אז שם כתוב במפורש שאסור. בואו תמידי חספה. שיטת הסוברים שכל דבר שאוחז בידו תריד בו. יש לנו, מה זה? יש לנו רבנו יונה, תראו את רבנו יונה. ואית דמפרשי, יש מפרשים, דמי דנקת סכין וקערה וכיכר ומאות, לאו דווקא, אלא אורחא דמילתא נקת. והוא הדין שאין לו ליטול בידו שום דבר בשעת התפילה, אלא לולב בלבד שהתירו משום חיבוב במצווה, ולא ימעט בזה כוונת התפילה. ולפי זה הפירוש, צריך להיזהר שלא ייקח אדם שום דבר בידו בשעת התפלל, מפי מורי הרב, נטרי רחמנא וינצורי. מי זה מורי הרב? רבנו יונה, כי רבנו יונה על הריף זה לא רבנו יונה, זה תלמידי רבנו יונה, כן? אז בשם מורי הכוונה רבנו יונה, אז ככה פוסק רבנו יונה עצמו. סידור כתוב פרש תרומת הדשן, זה כמו הלולב, הועיל וזה עוזר לך להתפלל אז מותר, כן? אותו דבר לכאורה הפלאפון, שאם אתה מתפלל ממנו ולא עושה פרוצה מתוך כדי, גם מותר. אבל אם באמת יש דבר אחר, לפי זה אסור. מה השתת הרמב״ם? עכשיו אנחנו נכנסים למקום קצת מעניין, בואו תראו את השורות המודגשות ברמב״ם. ובכל מקום, אתם רואים? שורות מודגשות ברמב״ם, רמב״ם הלכות תפילה. ובכל מקום לא יוחז תפילין בידו וספר תורה בזרוע ויתפלל מפני שליבו טרוד בהם, ולא יוחז כלים במעות בידו, אבל מתפלל ולבוא בידו יום התחת מפני שהוא מצוות היום. כמו מי הרמב״ם סובר? כמו רש"י או כמו רבנו יונה? כמו רש"י שאמר סכין שמא ייפול, צ'ון שמא יישפך, או כמו רבנו יונה שאמר זה רק דוגמאות, זה באמת כל דבר. אתה אומר כלים, מה שמה? כל הכלים, הערה אחת. עוד ראייה. איך? כן, אבל יכול להיות ליבות ערוץ שהוא לא ייפלו, הוא לא אמר. אז התשובה היא פשוטה. אם זה היה הדברים שמוזכרים בגמרא, סכין וכדומה, הרמב״ם היה צריך להביא את כל הרשימה. נכון?
הרמב״ם פה צמצם מהרשימה, נכון? צמצם מהרשימה. משמע שהרשימה היא רק דוגמה. אז גם רואים כמו שתי דוגמאות, יש שם דוגמאות תבין לבד. ראיה שלישית, איפה הוא כתב שתרות בהם? רק לגבי ספר תורה ותפילין. לגבי כלים הוא בכלל כתב שתרות בהם. זאת אומרת, התרות בהם של ספר תורה ותפילין זה שם יפלו ויתבזו, נכון? שאר הכלים זה פגם, זה תרות בהם אחר, זה לא התרות בהם הקודם. זה לא, לפי הרש"י, הכל זה תרות בהם שם יפלו. כאן הוא חילק ביניהם, אוקיי. ככה מבין רבנו מנוח. בואו תראו רבנו מנוח, אחד מהראשונים שמפרש את הרמב״ם. ולא יוחז כלים ומאות וכו'. בגמרא אמרינן, סכין כערה ומאות, ונראה שערב סביר אלה דלב דב כאלו, והוא עדין לכל מילי. בר מנולב משום חיבור במצוות היום כדמרים בסוכה. ואף על גב בתפילין בספר תורה מצווה עלינו. גם שם יש חיבור, ואדם מחזיק ספר תורה זה גם חיבור. הני מילי בהנחה, הנה בקריאה, אבל באחיזה לא, ומשום מה יעשו. יפה. ודעת רש"י, ודווקא סכין שמה ייפול ויזיקנו, כערה שמה תשבר, עם מלאה שמה תשפך, וכמות שמה יתפזרו ויעבדו, נמצא שאין כוונתו מיוחד לתפילה עם בידו. ומה שמפירושו של רש"י, לשאר דברים שאין בהם חשש הזק בהפסד, אינפלי לא אכפת לן, אינה כתלה ובידו. זה מותר. וכדברי הרב מסתבר, כן, שזה הרמב״ם, בוודאי אין כלי בעולם שיהיה בידו בעוד שהוא מתפלל, שלא יפסיד כוונתו. אנחנו מכריע רבנו מנוח, הלכה כהרמב״ם. וכך פוסק הבך, ותראו חידוש גדול מאוד בבך. בך אורח חיים סימן צדיק וב, אבל הרב רבי יונה, אתם רואים? כתב דיש מפרשים, דשום דבר אין לו לתפוס בידו, ואני דנקת לב דווקא, כאילו סכין וזה, אלא אורך דמיל תביע בנקטינו, ואומר הבך, ולא נעירה, אני לא חושב כמוהו. ועוד נראה לי, בשלושה חילוקים בדבר. יש עכשיו, זה הלכה למעשה. כל אני די כתיר דדה ביזיון כתבי הקודש, הנה מי יזק בגופו, יפסד ממון, אסור לתפסו בידו, ואם תפסו, צריך לחזור ולהתפלל. למה? אתה נכנסת לתפילה בסיטואציה שאתה מראש לא יכול לכוון. מי שנכנס לכזאת סיטואציה צריך לחזור ולהתפלל. ולולב דמצווה ולא תאריד מותר לכתחילה. ושאר דברים דליקה מצווה ולא תאריד, נגיד כדורגל, שאתה לא פחות שמה ייפול, לא יוחזנו בידו, בדיעבד יצא, ואין צריך לחזור להתפלל, והכי נקטינה. זה אומר, עושה הבך מעין קשרה. הוא אומר, אני פוסק כמו רש"י, אפילו בדיעבד, שזה פוסל את התפילה. אני פוסק כמו רבנו יונה והרמב״ם לכתחילה, אבל בדיעבד זה לא פוסל, ולא לא, מותר תמיד, כי זה מצוות. כך פוסק אמר. כן, בבדל, בסוכות. אדם שלחים לולב סתם, ככה זה בעיה. כן? שפלחו ברחוב אברבנל, שער... כן. המלך, עם ספר תורה בידו. הוא כל היום, אם זה המצווה שלו, אז כן. כי זה המצווה שלו. יכול להיות כזה דבר. יכול להיות כזה דבר. אוקיי, רבותיי, עד כאן... זה לא קשור, לא? כן, אם זה קשור, אז זה מותר, נכון. עכשיו, רבותיי, עד כאן... על הצוואר. אפשר לשים את זה, אבל בתנאי שזה לא יותר מארבע סעין. כתוב בהלכה שאם יש לו מסע יותר מארבע סעין, נגיד תינוק ששם על הגב עם זה, אז השאלה כמה, מה המשקל של התינוק? להתפלל עם מסע על הגב, יותר מארבע סעין זה בעיה. אוקיי. רבותיי, עד כאן זה היה הקדמה לשיעור, למרות שכאילו נשארנו עם חלק אחרון וקצר, אבל באמת עכשיו זה מתחיל להיות מעניין. למה? שימו לב שהרמב״ם חילק את ההלכות. הוא אמר, ובכל מקום לא יוחז תפילין בידו, וספר תורה בזרוע ויתפלל מפני שליבות תרות בהן, ולא יוחז כלים במאות בידו. נכון? זה אומר, הוא חילק את זה לשתי חלקים. יש? נכון? הטור לא חילק את זה ככה. ולא יוחז בידו תפילין, ולא ספר תורה בזרוע, ולא קערה מלאה בידו, ולא סכין ומאות זיקה, כן? זאת אומרת, מפני שליבו הלב שלו יפלו מידו, ויתרד ותבטל כוונתו. יש? אז כאילו הטור עשה את כולם ביחד. אז בואו שנייה, אני רוצה להעיר כאן מספר שאלות שיש לנו על הרמב״ם. שאלה ראשונה, לכאורה היה צריך להגיד הכל, ספר תורה, תפילין, כלים, כמו הטור. שאלה ראשונה. שאלה שנייה, למה הרמב״ם חילק
בין ספר תורת תפילין ואמר שם שלא יתערד, ועל שאר הדברים הוא לא כתב שלא יתערד. לכאורה הטעם, גם אם אתה מחלק, תכתוב אותו פעמיים. שאלה שלישית זה בכלל הגמרא. הגמרא היא הביאה את הברייתא, שאמרה לא יאחז תפילין בידו וזה, ואז היא אומרת, סכין כרב אמות כיוצא בהם. אז למה הברייתא לא חיברה ביניהם? נכון? למה הברייתא? אז אתה בתך דין, ואחרי זה שמואל אמר כיוצא בהם. למה צריך שמואל? זה דין מקורי. אבל אני רוצה לשאול עוד כמה שאלות מאוד קשות. בואו נראה את הרמב״ם עכשיו מההתחלה. נקרא אותו מההתחלה, רמב״ם, מלכות תפילה ונשיאת כפיים, תראי כי העלמתי את זה מכם, לכן נסתכבים, יש לא תקראו את מה שכתוב קודם. עכשיו, בואו נראה מה כתוב קודם. הלכה ד', תיקון הגוף כיצד, איך אדם מכין את הגוף שלו לתפילה. כשהוא עומד בתפילה צריך לכוון את רגליו זו בצד זו ונותן עיניו למטה כאילו מביט לארץ ויהיה ליבו פנוי למעלה כאילו עומד בשמיים. הוא מניח ידיו על ליבו, כפותין, הימנית על השמאלית ועומד כעבד לפני רבו באימה ויראה ופחד ולא יניח ידיו על חלציו. יפה, הלכה. תיקון המלבושים, כיצד? מתקן מלבושיו תחילה, מציין את עצמו ומהדר שנאמר ישתחוו להשם בדרך קודש. לא יעמוד בתפילה באפונדתו ולא בראש מגולה ולא ברגליים מגולות. אם דרך אנשי המקום, שלא יעמדו בפני הגדולים, לא יבטא רגליים. זה במקום שהולכים יחף, מותר להתפעל יחף, אבל אם בפני הגדולים שמים נעליים, אז גם בתפילה אתה צריך נעליים. כל שכן בימינו שתמיד הולכים עם נעליים. ובכל מקום, לא יאחז תפילין בידו, ספר תורה בזרוע, ויתפלל בשליפות הרות בהן, ולא יאחז כלים ומאות בידו. אבל מתפלל ולבוא בידו, בימות החג, מפני שמצוות היום. היה מסוי על ראשו והגיע זמן תפילה, אם היה פחות מארבע קבין מפשול לאחורה ומתפלל בו, היו ארבע קבין מניחו על גבי קרקע ואחר כך להתפלל. דרך כל החכמים ותלמידיהם שלא התפללו אלא כשהן עטופים, עם טלית. בני תימן ככה נוהגים, נכון? גם ביום שישי לצאת עם טלית. יפה מאוד. משהו מוזר פה בהלכות האלה? בהלכות שלא יוחז תפילין בידו במיקום שלהם? הרמב״ם מתחיל את ההלכה, מלבושים. מה פתאום כשהוא מדבר על מלבושים, הוא מדבר על ספר תורה בזרוע, על סכין בידו. איך זה קשור למלבושים? שאלה ברורה. אם אני הייתי שם את ההלכות האלה, הייתי כותב אותם בפני עצמה, ואולי בתיקון הגוף, שכתוב קודם, נכון? בתיקון הגוף, איך אתה אמור לעמוד. אז אל תחזיק כל מיני דברים כשאתה בא להתפלל. מה פתאום הרמב״ם, דוחף את ההלכות האלה בתיקון המלבושים, מה תגידו? טוב, הוא כתב את זה אגב, הקהל הזה. לא, גם בסוף הוא סיכי עם מלבושים. דרך כל החכמים להיות עטופים. זאת אומרת, גם הוא דיבר על... כן? זאת אומרת, זה התחיל עם מלבושים, סיים מלבושים ובאמצע סכינים. למה זה ככה? שאלה מאוד קשה. מרוקאי. לא, הוא הגיע מספרד, הוא מקבל לזה. אוקיי. אוקיי, לא, לא. בגלל זה אני אומר, אני מכיר את זה מפנים. אוקיי, בסדר. רבותיי, שאלה קשה, נכון? נו, אני רוצה תשובה, מישהו כך יחשוב. למה הדינים האלו נכנסו לדין בגדים? אז בואו תראו תירוץ של הרב יצחק אריאלי, היה רם בישיבת מרכז הרב, בספר עיניים למשפט על ברכות. הרב קוק מינה אותו אז להיות רם. ועל דעת הרמב״ם עדיין יש לעמוד שלא כלל את כולן בחד המחתה. נכון, הערנו את זה. ספר תורה, תפילין, כלים, מאות, יחד. ולסיים אחר כך אתה מפני שליפות הרות בהן. ומהו שכתב גם בספר תורה ותפילין ובכל מקום. נכון, הוא כתב, ובכל מקום לא יוחז. עוד שאלה. ובכל מקום לא יוחז. תראו כמה שאלות על הרמב״ם. ולכן נראה שלדעתו שני טעמים מיוחדים עיקר. שני טעמים, משום תרדה ומשום כבוד התפילה. בספר תורה ותפילין שאין ביזיון ועד רבה איקה כבוד ועידור לתפילה, הוא מוסיף אימת שמיים, ולא גרם אילולב בזמנו דעביד מצווה כמו שאמרו בסוכה שם, על כן אמר שבכל מקום אסור, משום תרדה דשם היפול. אבל כלים ומאות, אפילו באופן דליקה תרדה, שמה יפלו, כגון שקשורים גם כן, כגון שקשורים, גם כן אסור משום כבוד התפילה, כי אין שמצינו גבי הר הבית ולא במאות עצורים בסדינו, ולפי זה כל כלים וכל דבר אסור, ועל כן סתם
וכתב כלים ומעות. אז בואו שניה נעצור פה. מגיע הרב יצחק אריאלי, אני מסכים איתו בחצי, אני לא מתגיד את החצי השני, אבל הוא אומר חידוש, הוא אומר ככה, אנחנו בהלכה של, של בגדים. ההלכה של בגדים בעצם היה צריך להביא ככה, כמו שאתה צריך ללבוש בגדים מיוחדים, ואם הולכים לפני מלך עם נעליים, תבוא עם נעליים, אז גם כשאתה מגיע מול המלך בבגדים יפים, חלק מהיופי של הבגדים, או נקרא לזה מהעיצוב שלך, מהלבוש שלך, זה לא לבוא עם כלים בידיים. למה? כי זה דין של כבוד התפילה. זה לא בגלל שמתערד להיפול. מה שרבים עם סכין וכערה ומעות, זה חלק מהצורה של הלבוש שלך, איך אתה אמור להגיע בתפילה. הספר, תורה והתפילים, זה אומר דין של תרדה. לכן שם הרמב״ם כתב את זה בצורה של תרדה. אחרי זה הוא אומר, ולא מה שעוברים. לפי השיטה שלו אפשר להבין, למה הרמב״ם מביא את הספר תורה ותפילין פה, לפי שיטתו, הוא אמר, בגלל שכאילו כל הדינים הוזכרו ביחד בגמרא, וכאן הוא רוצה לספר בגדים, ועיקר הדין של בגדים זה הכלים, הסכין וכן הלאה, אז גם מביא את הספר תורה וקודם. אבל ולכן הוא הדגיש שמה, זה שמה יפלו, כן? אבל באמת עיקר המטרה של ההלכות האלה שהובאו פה, זה דין כבוד התפילין. ולפי זה, מה? נכון, הפוך מרשי, הפוך מכולם, הפוך מכולם. וממילא, אבל שימו לב, ממילא מאוד ברור, הגמרא אומרת בברייתא, לא יכול ספר תורה בידו ותפילין בזרועו, נכון? אז אומרת הגמרא, אמר שמואל, כלים כיוצא בין. למה הברייתא לא הביא את כולם ביחד? אלא כל אחד זה דין אחד, שם זה שם היפול, ופה זה מדין כבוד. רק כמו שפה אסור בידו, גם זה אסור בידו. אבל זה לא אותו דין בכלל, זה שני נושאים שונים, ולכן הברייתא לא הביא את הכל לבת אחת. הטור באמת הבין שהכל זה אותו דין, שמה יתערד ויפול, הרש"י ככה הבין. לכן הכל זה בחד המחתא. הרמב״ם חילק את זה לשתיים. ומה זה בכל מקום? בכל מקום, אז הוא מסביר איזה הסבר, תראו, בנפקמינה נמי, שאם משום כבוד התפילה בשעת הדחק מותר, כמו אדם אם אין לו ברירה, הוא מתפלל גם בגדים לא הכי יפים. אבל אם מפני תרדה וכוונת התפילה, אף בשעת הדחק אסור לכתחילה. ולכן כתב הרמב״ם, ספר תורה ותפילין בכל מקום. זה אומר, ספר תורה ותפילין אסור בכל מקום, זה לא דין של כבוד, זה דין של תרדה. ואילו הבגדים זה, לי החידוש נוסף. רבותיי, אנחנו יודעים שבמשך הדורות, כשהיו רוצים לכבד איזה תלמיד חכם, או הכנסת ספר תורה, או אפילו איזה גוי, איזה מלך גוי, היו יוצאים אליו עם ספר תורה. הייתה ואמינה, זה חידוש שלי. הייתה ואמינה, שאולי זה כבוד התפילה לצאת עם ספר תורה, כן? ואם אין ספר תורה, הרבה פעמים מביאים תפילין במקום ספר תורה, נכון? כאילו, כמו שבדיני שבועה נקיטת חפץ. נוקד בספר תורה, ואם אין אז תפילין, אם אין אז מזוזה, ואם אין אז ברית המילה, כמו אברהם אבינו, נכון? צריך נקידת חפץ, צריך שאומר רשי. אז התפילין והספר תורה, הייתי, לכן הרמב"ם מביא את זה פה, כי אני הייתי חושב שאולי זה הבגדים של התפילה, נכון? זה מאוד מתאים, לא? מאוד מתאים להתפלל עם ספר תורה ביד. מאוד מתאים לבוא לפני מלך מלכי המלכים עם ספר תורה. אומר הרמב"ם, ובכל מקום, מה זה ובכל מקום? אפילו במקום שנוהגים לבוא לפני אדם חשוב, לפני המלך, לפני זה הוא אמר, עם נעליים, מקום שכולם באים עם נעליים לפני המלך, צריך ללבוש נעליים. אבל בכל מקום, גם במקום שבאים לפני המלך עם ספר תורה, אל תבוא לקדוש ברוך הוא עם ספר תורה. למה? כי הקדוש ברוך הוא חופץ בכוונה יותר מאשר על הסמלים החיצוניים, הלבושים החיצוניים. כן. כן. לא, אתה יכול ללכת. אז אני לך, אתה יכול ללכת לשולחן, לשים זה, לשים את היד על התפילין מלמעלה. כן, שם את זה על השולחן. מה? לא הבנתי, אתה שם יד. אתה שם יד. שם יד, מתפלל. מה? אוקיי, אז הנשק, אז אתה צודק, אז נשק, באמת, אין ברירה, אין ברירה, אז באמת שאין ברירה, אז אין ברירה, אתה צודק. למרות שיכול להיות שנשק גם בגלל שקר לכבוד, כי הוא נשק של ריבונו של עולם, הנשק חשוב, כן. מה? נכון, אז איך אנחנו נוהגים בשופר? שמים אותו על השולחן, ואז מוציאים, ואם זה חיבוב מצווה שלו,
אולי, אבל בפשטות זה לא החיבור, הוא לא מחזיק את זה כי זה חיבור מצווה, הוא לא מסתובב כל היום שופר. הם היו מסתובב כל היום לולב, אז גם בתפילה היו מתפללים לולב. אז הנה חינם, היא לא להתפלל עם שופר, נכון? זה לא הצורה לבוא לריבונו של עולם עם שופר, עם דברים ביד. בכל מקרה, רבותיי, וזה חידוש מאוד מאוד יפה, וזה מתרץ את כל הקושיות שאמרנו, למה הרמב״ם מחלק, אז כאילו, מה יצא? הרמב״ם אומר, ספר תורה ותפילין בכל מקום אסור שמתתערב, ואל תגיד לי זה כבוד התפילה שלי, אני מרגיש זה כבוד התפילה. לא, ההלכה אסרה, כדי תתרים. לגבי כלים, סכין וכדומה, אין בזה בוודאי שום עניין של מצווה, ולכן הרמב״ם, אל תבוא עם זה. למה? כי זה לא הלבוש, מתאים לתפילה, זה לא הצורה שבה. ואז הכל זה מדין אדרת קודש. כל התיאור של ההלכה הזאת זה מדין של אדרת קודש. בזה אני רוצה, ואז, או, עכשיו היה לי פשט בגמרא, שימו לב, זה חידוש היה שלי, זה מתלהב, אבל לא יודע אם זה אמת, זה אמת. בואו נחזור שנייה לגמרא בסוכה ממא', אנחנו נקרא אותה עוד פעם, אבל עכשיו בעיניים של הרמב״ם, בעיניים של הרמב״ם. סוכה ממא' עמוד ב', אמר למר ברב, אמר לרב אשי, אבא, צלולי קמץ לבי, אבא היה מתפללים על אולב ביד. מי טבעי, לא יוחז אדם תפילין בידו, ספר תורה בחיקו והתפלל, ולא ישתין בהם מים, ולא ישן בהם, ולא שנת קבע ולא שנת הרי. ואמר שמואל, סכין וקערה כיכר ומאות, הרי אלו כיוצא בהן. נכון? מה תרצה הגמרא? אתם לאו מצווה נינו ותארית באו, הכה מצווה נינו ולא תארית באו. אני חושב שהרמב״ם מסביר את זה באופן הבא. הטעם, בשתי, הרי הבאנו פה שלושה מקרים. מקרה אחד של אולב, שככה אבא היה נוהג, מקרה שני של ספר תורה ותפילין, מקרה שלישי של קערה וסכין, נכון? מה ההבדל בין לולב לבין שתי המקרים האחרים? הוא אומר לך, הטעם, לאו מצווה נינו ותארית באו. ספר תורה זה מצווה, אבל הוא תרוד. הכלים הוא לא תרוד, אבל זה מצווה. הרי לפי הרמב״ם כל הכלים אסורים, גם אלה שלא תרוד בהם, נכון? אז הוא אומר לך, התם לאו מצווה נינו ותארית באו, הכוונה זה או לא מצווה, או שהוא תרוד. הכה מצווה נינו ולא תארית באו, זה גם מצווה וגם לא תרוד, כי זה עוזר לו בכוונה. יש ברור איך הוא קורא את הגמרא? כי אם באמת הרמב״ם חילק את זה לשתיים, ואמר שתפילין וספר תורה אסור, לא כי זה לא מצווה, זה מצווה, ככה מגיעים לפני מלאכים, אבל אתה תרוד. וכלים, כלים, למה אסור? לא מגיעים זה מלאכים, זה לא מצווה בכלל, נכון שאתה לא תרוד שזה ייפול, כי זה כדורגל, אבל ככה לא עומדים לפני מלך. ככה הרמב״ם לא מתקשת בגמרא, לולב, זה מצווה ולא תארית באו, כן? שאר הדברים זה או לא מצווה, או תארית באו, נכון? פשט שנכנס? מאוד מאוד יפה, זה חידוש שברוך השם זכיתי עלה לי, אז אלה הדברים. אז בואו שנייה נגזור מסקנות להלכה למעשה רבותיי, שנמצא עם משהו מעשי. אז א', לא, לכתחילה, לא אוחזים שום דבר ביד בתפילה. זה הדין לכתחילה. אין ברירה, מותר, כן? לא מבטלים תפילה בגלל זה, אבל אם זה דבר שאתה פוחד שיפול, כן? והוא מבטל את הכוונה, אז תלוי, לפי הרמב״ם, שנייה, אם דבר שאתה פחד שהוא ייפול ואז הוא יתקלקל, או יתבזק, כמו ספר תורה וכדומה, אז לפי הבח, לכתחילה, לא לכתחילה, צריך לחזור ולהתפלל, המשנה ברורה כתב שבגלל ספק ברכות לא יחזור ולהתפלל. ככה המשנה ברורה כתב להלכה, אבל צריך להבין שזה ברמת חומרה, שצריך מאוד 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 להשתדל לא להגיע לכזאת סיטואציה. פלאפון, אם אתם מתפללים בפנים, אז זה כמו סידור, זה תרומת הדשן, תרומת הדשן שואל איך מתפללים סידור ביד, הוא אומר לא, הסידור זה כמו לולב, זה חלק מהתפילה, בוודאי. גם סידור ייפול, פחות שזה ייפול, אף אחד לא רוצה שסידור ייפול, אז זה בסדר, זה חלק מהתפילה, זה מותר. אז עוד פעם, אז סתם דברים לא אוחזים, אבל אם אין ברירה מותר. דברים שאתה פוחד שהם ייפלו, והם לא שייכים לתפילה, אסור, עדיף מאוד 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 להימנע, ולפי הבח אפילו צריך לחזור ולהתפלל, המשנה אמורה לא הלך עד הסוף לספק ברכות, אבל זה דבר מאוד חמור. דברים שהם צורך התפילה, כמו לולב, כמו סידור וכדומה, מותר. והנקודה המעניינת היא עם... איך? כן, ודבר שהוא יותר מארבע קבין, כן? זה נפח, זה נפח. אז דבר כזה הוא לא התפלל איתו בכלל, לא על הגב ולא מקדימה. כל שכן תינוק, שזה ברור שזה מפריע
לכוונת התפילה. שאלות רבותיי על החידושים שאמרנו, על השיעור, על המסקנות, יישר כוח, צהריים טובים. נכון, נכון. אבל להלל, כי זה של שמחה, אתה שמח לפני השם. כן, יכול להיות, יכול להיות. יישר כוח. חזק וברוך.